מצלם עם קול? לא, נכון? בהחלט. למה אני לא מצליחה לדחוף את זה פנימה? רותי. צולם, את יודעת שאת מצטלם. תגיד לי משהו, למה אני לא מצליחה לדחוף את זה פנימה? בוא תעשה את זה אתה לבד. עזבי את זה, שימי את זה בצד, אני אטפל בזה. לא, אני רוצה שתיקח את זה, אני צריכה ללכת מהבית. אני אקח את זה. עזבי את זה, רותי, טוב, תעשי את זה. נסדר את זה כבר. עכשיו תדבר מה חדש מה שם. נהנה? זה נחמד לצלם, נכון? בוא תעשה סיור בבית. תראה את הבית. יאללה. איך זה בנציב? אתה מוסיף לא עושים מגיע. איך את מריחה את זה בכלל? הבית, אתה שומע? תגיד לו שנפגשתי עם בן, זה בגלל לא בבית. בסדר? טוב. שלא יודע. יאללה, אני רוצה ללכת. חלכנו? זה הבטן כבר, אני הגזמתי במה. כמה כואבת לך בטן? אני משתולת היום, במקום להירגע. מה עשית? את בהיריון או משהו? אני עובדת קשה, היום זה יום קשה, אני עובדת קשה. טוב, עשיתי פסע בדיוק בזמן. גם הוצאתי ויזה, מה אתה אומר? כאילו ויזה? 4805? מה זה 4805? מה זה קטע של 4805? סתם, זה הקול של המספר שלהם. לא יודעת, הוצאתי זה הפתיחה של המספר שלהם, כמו שאנחנו בתור עולים חדשים קיבלנו 0166, ומי שנולד בארץ קיבל 0324, אני יודע מה. ויזה הוצאתי. סבבה, אחותי. אם זה ויזה, זה 480 whatever. אתה רוצה את זה? מה, את הוויזה שלך? לא, את זה. מה זה את זה? שמור את הלמים עוד. משתמש בזה? בקושי. אתה תאבד את זה או שאתה רוצה לשמור את זה? כי אני לא צריכה את זה. טוב, אז זה רשמי, זה רשמי. אני עושה את פה רשמי דבר שלי. זה רשמי. אתה רוצה את זה אז? מה זה? את המצלם הזה. צילומים? לא צריך. אמרת לא, אז לא. ודנה בנזקי השיטפונות בקלנסווה מגל הגשמים הקודם. הוועדה החליטה על סדרי הפיצוי בשל הנזק שנגרם לרכוש הציבור ולרכוש הפרטי. הנה דיווחה של רות שילוני. עם ארגז גופים שניצלו מהשיטפונות בחודש שעבר, באים ראשי מועצת קלנסווה לשטוח את טענותיהם לפני ועדת המנכ"לים. יוסוף תקרורי, ראש המועצה, מתאר את הסיוט שעוברים תושבי קלנסווה בכל חורף, ובמיוחד בפעם האחרונה. הייתה באמת מוצבת במים. אנחנו פינינו ביום השיטפון מעל 2,000 משפחות. נוסיף על זה גם את התשתית היפה שהיה למועצה, כמעט כולו נוזק כליל. התמונות האלה שכנעו את ועדת המנכ"לים, ובתום הדיון הוחלט להקציב 20 מיליון שקלים לפתרון בעיית הניקוז של נחל אלכסנדר, שמציף את הכפר בימי גשם וחוצה אותו לשניים. עוד 2 מיליון שקלים הוקצו לתיקון הנזקים שגרמו השיטפונות. בקלנסווה מחכים לפתרונות, ובעיקר מחכים לבוא האביב. ספורט, מאמן הכדורסל רלף קליין שוב עושה קרוב, לבחור לא נס. כן, כנראה שהטריקים הראשונים עדיין עובדים בכדורסל שלנו. לכן רלף קליין שוב בכותרות, קליין מונה בשבוע שעבר למאמן הפועל חולון כדי למנוע את נשירת הקבוצה מהליגה הלאומית, ואמש הוביל את חולון לניצחון על גבעת שמואל. דני לוינשטיין פגש היום את רלף קליין. 5 מחזורים לפני סיום העונה הסדירה של הליגה הלאומית בכדורסל, הוזעק רלף קליין כדי לנסות ולהציל את הפועל חולון מירידה ללאומית. ב3 אימונים בלבד. שמע, אתה מסריח רוקי. ואתמול בהנהלת חולון מסריח מהפה, אתה יודע, צריך למצוא משהו בשביל הפה. אולי צריך לתת לו משהו כאילו במים. 71. מה? LSD cost £3 to £5, but the dealer will quite happily cover up an LSD pound. You leave me no choice.
צריכים הרבה הגנה אישית, אבל נדמה בעקבות פילזן, בטוח שתשתמשו היום באזורית. כן, ספרו סגר. מזרני פולירון עשויים שכבות בשיטת פלטופדיקה אמריקנית בשילוב פסי תמיכה אלסטיים המבטיחים תמיכה מלאה לכל נקודה בגוף. כמו פעם, לפני המלחמה, סבתא? מה, כבר אין חשמל בעולם? יש חשמל. יש לי חשמל, יש לה הכל. רק תעשה לי כאן שיהיה חזק יותר. בואי, קשה לי שיהיה חזק. אני אעשה, אני בא. טוב, בטח, כל הזמן. מה שלומך אצלך? ממש, תגדיליש, מאמה. אמא! בואי רגע, תסתכלי שנייה פה. מה את עושה, אמא? אמא, דני מצלם אותנו. מה? לא אותי ככה. מבינה מה הוא עושה? הוא יושב עם המצלמת וידאו, אני מדברת איתך, הוא מצלם, ואמא מנקה את תפוחי אדמה, והוא מצלם חופשי, יושב ומצלם. אני לא ביקשתי היום ככה לצלם אותך. הנה, עכשיו הוא יושב ומצלם. זה מה שהוא עושה, את רואה? זה לא עניין של שואלים. הוא מבסוט מהמצלמה הזאת. כן? היית אצלה אתמול המשוגע הזה. המשוגס. משיגיני קפטן. הלו סבתא, דברי יפה. אתה אמרת שאנחנו משוגעים ולא אותה? זה לא נכון. סבתא מספרת לי הכל, דני. תשמעי רותי, האמת היא, זה פשוט... סבתא אמרה לך שאתה חולה נפש, היא צודקת. אתמול סבתא באמת אמרה לי שאני חולה נפש. את צודקת, אתה חולה נפש. אני מסכימה איתך. למה? כי רותי... למה? כי הוא אמר שכולם משוגעים ולא... כי רותי שמה לה בראש, כאילו אפילו רותי נגדי שאני נוסע לירדן, אז בסוף סבתא מאמינה. אתה לא הסברת את עצמך. לא הסברתי, מה אני כאילו פה סוכנות ההסברה הממשלתית? כן, אפשר לצחוק. את אם את לא מקשיבה. מה שלומך? לפני נסיעות שלי. אתה בכלל כמעט שלא אמרתי לי. מה? ככה זרקתי לי וככה. מה כואב? אני אעשה פה מרד, אתה לא תיסע לשום מקום. כואב לך הרגליים? ממה? גם לי כואב הרגליים לפעמים. לא, אבל עכשיו אני מרגישה הרבה יותר טוב מההתחלה. אני מרגישה רגיל. כן, אני מרגישה הרבה יותר טוב, רק אני עייפה יותר עייפה, אבל אני מרגישה מצוין נפשית. אתה עייפה לשניים, רותי. אני כבר לא דואגת. עכשיו אני כבר פחות דואגת, עכשיו אני כבר מאושרת. עכשיו אני יודעת שמשהו זז שם. דירה יהיה דירה. איפה שלא יהיה, יהיה. רציתי לדבר איתך. חייבים דחוף. רציתי להגיד לך שפתחתי, שאתמול עשיתי ביטוח חיים. בשביל מה? לא יודע. מי שכנע אותך? מהחברה הזאת שהלכתי אליה. איזה חברה? בסדר, את רוצה לדבר עם דני, עם אמא? לא, עם...
איזה ביטוח חיים? של חברת מגן. את רוצה לראות את הניירות? אני לא מבינה בזה. אני רוצה דווקא... כמה אתה משלם? אני צריך לדבר איתה. איך קוראים לזה? רותי, זה פומלה. פמלה, הוא מקלף פמלה. לא פמלה, פמלה זה השם של בחורה, זה פומלה. מה, אני מקלף פה בחורות לעיני הציבור? איזה סמלה? סמלה לבובה? פקדו בבושקין? ראית, שמתי לה את זה שם על השולחן וסבא רצה שזה יישאר. זה תפס חצי חדר. תראי, я теперь останется у тебя эти самомесис? אתה רוצה לדבר עם סבתא? סבתא שוטים, אתה רוצה לדבר איתה. מוסר לדש. הוא מוסר לך דרשת שלום חמה. טוב, סבתא. אז בסדר. היי, סבתא גם כן. טוב, אז אל תביא לו יותר את האנטיביוטיקה לסבא. כאילו בסוף שאני כבר, כאילו בא לצאת ממנה, כן? זאת אומרת לי, פעם אחרת שיהיה לך זמן, אז פה יש זה שם. אז אלא מה יש? תביא לראות. ואז ישר, את מבינה כאילו? אם את רוצה שאני אעזור לך, בוא נעזור לך משהו. היום באה אליי אישה בת 75. 75, נו. כבר לא נשאר לי הרבה לחיות, נו, נגמר. вкусно? נו? לא יודעת, תני לי לחשוב. אני לא יודעת. שזה מוזר. זה פשוט יותר ירקות. בטח שרק ירקות, נו. זה נחמד, כי אני חושבת אולי זה יותר טעים שזה קצת יותר התקרר. זה צריך להתקרר, כן. שלום, אני רופאת ילדים, היא אומרת לי. אני צריכה בדיקת עיניים, אני לא רואה טוב. אני לא רואה כלום, לא רואה טוב, לא ראתה שום דבר, לא ראתה. התחיל לקטרקט, כל מיני צרות כאלה. Я только знаю одно теперь. Старик надо жить, пока я выйду на пенсию. Выйду на пенсию, я уже ничего не буду пить, я уже ходить не смогу. Нужно гулять. רותי, יש לך ביטוח חיים? לא, למה לך? אמא, זה מעניין אותי, כאילו, מה פריסטיות, כאילו, את מי אני אשאל? אנשים ברחוב? אני שואל אותך, את אמא שלי, את הבן אדם שהכי מבינה. את לא רוצה שאני אדבר איתך, אני לא אדבר איתך. על איזה סכום קודם כל? יש סכום שזה לא חוזר אליך. על איזה סכום עשית ביטוח חיים? הוציא כל חודש 200 שקל. 200? כן. כמה שנים 200? Это будет расти, нет? הסכום עצמו? Да. עם המדד בטח. Надо было с папой поговорить. Папа вообще... על מה זה מחשב? שנייה, אני אראה לכם. מה זה מחשב? אין לי כל ויכוח עכשיו שום דבר. Люди, не забудь взять горлышки с собой. Я тебе купила горлышки... אמא, גם לך יש ביטוח חיים? Мы когда купили квартиру, так мы все кончили. У меня есть, по-моему, ביטוח חיים מעבודה. По-моему, папа тоже сейчас сделали с работы. Ты слышишь, я купила... רגע, יש לי мנהלים, אולי גם לי יש אז? Не знаю, спроси у них. יכול להיות שיש לי. Слышишь, я купила тебе это самое... горлышки куриные и 2 горлышка воду, большие. Так ты подели их понемножку, положи по... немножко это, немножко это. ספרי לי איך היה אתמול עוד פעם. Я не слышу, ма? איך היה אתמול, ספרי לי. Очень хорошо было, слушай, очень נחמד. И пища была очень вкусная. 250 שקל נתתי. זה לא מעט. וגם את שילמת למסעדה? זה... לא. זה הם שילמו, אבל אנחנו נתנו את הצ'קים, נו. אני חושבת שיש לי את זה, דני, בפיתוח מנהלים שלי, כנראה. מה כולל? מה? יש לי פיתוח מנהלים. כושר... זה כנראה הכל הביא את זה, כאילו. סכום ההגנה על החיים זה 70,000 שקל סך הכל. רגע, זה כולל גם את הטיולים שלך או לא? הגנה מפני נכות או מתאונה או מחלה 70,000 שקל. אי אפשר לדעת, כי לא כתוב פה על חול או לא. כי החוזה כאילו, הכל כאילו יגיע עוד איזה שבועיים. זה כזה מעט כסף הגנה? מה אתה מדבר? זה לא יכול להיות. זה סכום התחלתי כאילו של 200 שקל. לא, אבל מה זה הסכומים האלה פה? סכום הגנה על החיים 70,000 שקל? אם אתה מאבד את החיים, בתוך החיים שלך משלם לך 70,000 שקל? זה הכל? זה סכום התחלתי, רותי, כן. מה, הם משלמים 100,000 שקל. 100,000 שקל, מה ההבדל הגדול? 100,000 שקל. רותי, זה טוב. אני חושב שזה neplохо. זה לא נשמע לי הרבה.
Это не будет расти тут שבעים? זה ככה זה останется? אני משערתי שכן, בטח, אבל כאילו זה... מה? דני, סע פרס, את מבינה כאילו מה זה אומר? זה אומר עכשיו שעוד לפני ששמתי את ה-200 שקל הראשונים, כן? אני כבר מכוסה מהבחינה הזאת, זה כאילו... זה מובן, דני. נו, אז... תמשיך לשלם, אל תדאג, תגיע לסכום הזה. אבל זה גם... נשמע לי שבן אדם נפטר ויש לו ביטוח חיים, מקבלים הרבה יותר כסף, לא עם הביטוח חיים. כן, אבל כאילו, אתה מקבל הרבה יותר כסף שהמשקיע כאילו, ששם כאילו פר חודש יותר. דני, בבקשה. כאילו זה ברור. דני, подойди туда взять. אבל כמה נהיה לך? איזה סכום, אתה מבין? Ты что, включил это дело? כן, זה כל הזמן. אין לך מה לעשות? אני נראה לי 70,000 שקל זה לא הרבה כסף. את נראה לי שאת לא מבינה, כי את אומרת לי שאפילו ביטוח חיים אין לך. אני חושבת שאולי יש לי בביטוח המנהלים שלי. אז תבדקי את זה, אל תגידי סתם, כאילו, אל תסתם תתקפי. אבל לא נשמע לי הרבה כסף. 70,000 שקל לא נשמע לי הרבה כסף. אמא, תעזרי לי פה. אמא, זה נשמע לך הרבה כסף? 70,000 שקל? זה לא הרבה כסף. זה אבסורד. $20,000 לקבל. אתה צריך להתייעץ עם אבא, הוא מבין בזה קצת, טוב דני? שאבא יבוא, בבקשה. הלכת לאופטימה? אתה יודע מה, חברת האופטימה הזאת מתקשרת אליה, תוציא את זה מפה. אל תצלם אותי עכשיו. זרי. אבל אני רוצה שתצלם אותי, אז אני לא מדברת. מי זה אופטימה? מי זה אופטימה? הם מתקשרים הביתה האלה כל הזמן, רוצים לי למכור לי כל מיני דברים. שלום, אנחנו אופטימה, אנחנו מהשקעות וייעוצים. הם תופסים אנשים בטלפון, אתה יודע את זה? בטלפון הם תפסו אותי כמה פעמים. אני נורא הפתיע אותי, זה לא הקול שלה. זה הקו ה... שלום ל10 שלומי, מזל טוב ממשפחת בלנסון. כבר עשינו את זה, משפחת, עכשיו זה פרטים ממך. משפחת אהרון. משפחת אהרון הם כבר נתנו אותי פה, 3 שנים לנסוע. של אריכות חיים, אושר מים, כל מה שאתה תעשו, בעיקר שתהיו מושלמים ותהיו בגשר. מה את רוצה להגיד עוד משהו? משהו על ילדים. בילדים, משהו מהילדים. אמרתי שלומי בפסטר, מה את רוצה? טוב, דש, להתראות. מה את רוצה להגיד עוד? משהו על ילדים, אמרתי שלומי בפסטר. הוא נכנס נחס על детей. כן, אבל שלומי. רוח מפגרים. אבל אני שאלתי אותה לשלומי בפסטר, אני חושבת שיהיה לכם נחת מילדים, הוא בעצמו ילד. Хочешь тарелку супу, я иду греть суп. Да вон, кого снимать. Такая сладкая. Не иди, маленькая. Сладенькая наша, красавица. Пусть. Вот, поиграйся. Ну? Смотри. Ну, слови уже. Спит. ספית נחדו. היא מסתכלת עלינו. ספית סקריטים מגלל. סתם חובה, כאילו לקדו. עכשיו, איך מקרבים ומרחקים? תרים את האצבעות למעלה. איזה? אלה? פה, רואה? בריסקמות. צריכה לסגור את הפה, זה בסדר, אנחנו מיצינו את זה, עכשיו בוא תעף נראה. הנה אנחנו נכנסים ל-endless, לאינסוף המערות שלו. עכשיו בוא נלך לעיניים. מה זה? איפה העיניים שלך?
אופס. פתח אותה, איזה מצחיק. נתמקד על העין. תסתכל ישר. עין אחת. עין שנייה. צבע ירוק נראה כזה. אוזניים. טוב, יאללה, הבנו. להתמקד בעוד חור? עכשיו נשאיר את זה לפעם אחת. מגניב. הנה הרגל שלי. פיצי עננה. וואלה. זה כאילו פסע סביבתי פיצי? לא ישנה. תמיד הבובה שלי. יש פה איזשהו משהו מוזר, זה בובה. זה לא מוזר, זה פשוט ככה התלבשו פעם. רק מוזרה. Что ты делаешь, Даник? Почему ты ее так накручиваешь, бедная? Не накручивай ее куселем сладким. טוב, давай, я наливаю. החתולה הזאת לא מבינה מה טוב. אני אסביר לה מה טוב, חיים. אתה באמת יודע מה טוב. טוב, יאללה, מספיק. נראה לי שהשתוללנו מספיק. פרווה נעשה, אני אומר לך פרווה. ככה נשים אותך, ונלך איתך בתור פרווה. אמא, את רואה? וכאילו ככה אני אלך איתך. בתור פרווה מחממת. ישראל. יצא ארוך כזה. אתה רעב? לא אכלתי. לא אכלתי היום. פתח את הפה, נראה מה יש לך בפנים. אני צילמתי את הפה שלו. למה רעב? תנו לי לאכול. אני פשוט בלי לאכול. זה בלינג'יגר. זה זילו מנה. Выстойте, что не готов. На. Стакан. На, бабиша. Хочешь еще один? Или я буду каждый раз подносить тебе вот так вот, ты думаешь? Нет, я тебя не люблю. יש לי זווית ואין כלום פה, אז אל תציקי לי. אז תשב שמה, ממול. שבי עד שמה, קחי. קחי לצלמי. מה, כאילו אין מה לצלם. את יכולה כן לשים את המצלמה. עצרת את זה? זה בסטנד-ביי? לא, זה מצלם. מה? זה מצלם, נכון דני? כן, יש אדום למטה. научить меня тоже, Даник. אמא, את עם החוש הטכנולוגי המפותח שלו. А ты меня, אם יש מורה טוב, אז לא צריך שום חוש. אחת קיבלה רישיון. גם אני יכולה. 4. מה? אמא. כן. את בתור הנבדק העיקרי בניסוי הזה, הלכה לך תזה. לא מבינה. הבנת טוב מאוד. טוב מאוד הבנת. נפלה לך כל התיאוריה, ואין לך פה מחקר. הלך. очень что умно говоришь. האקדמאים מביאים אחד את השני. Мудильки. Что за... Он говорит, что у девочки вроде одна почка большая, второй нету. למי? Если идет советоваться в Телешумер, нефрология. Это страшное дело, да? Я не знаю. לב, Только эти специалисты могут ему сказать. הבנתי שאתה מומחה בבית לביטוחי חיים.
ולבנק המשכנתאות. לא, ודאי שמנות. למעלה הידיים, נכון, הרשנים לך כפיים, תמחאי, 1, 2, 3, תמחאי כפיים מתוקה. איזה כוס יפה, זה משהו. הכוס של העלייה. ברוסי זה עליה שלה. נצלם. מקור, מה זה? תסתכלו לי שם, יש תמונה. בסדר. אחר כך נסתכל בצד השני. חנה, את זרחת היום, תתייתי היום. מלכת ים. כמו כוכב שביט שחולף מעל שדותינו. מה עם השביט? צילמת אותו בסוף, דני? אני לא ציינתי אותו. אני לא כל כך מצטלם. מה לך לצלם? אני צריכה מזכרת, אני נוסעת בחזרה לאמריקה. את נוסעת? את נוסעת עוד פעם ועוד פעם? מה את נוסעת? אני נוסעת כל שעה. חנה, את לא יושבת במקום הנכון, כל הזמן קר לה. אני יושבת בסדר? למה? אחלה דווקא, די נחמד. מי מתחיל עם השאלות האלה? נו, 4 חושבים, יוסי. השנה היחידה בעולם שמישהו בן 19 כזה גורר את הקושיות. רותי, בשנה הבאה את מסדרת מישהו אחר, כן? בשנה הבאה את מסדרת מישהו אחר שגורר את הקושיות. מי נמאס? כבר בן 19 גורר את הקושיות, נו, איפה הגענו? אני אשאיר איתך, נו. מה נשתנה לילה זה מכל הלילות, מכל הלילות, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, חמץ ומצה. הלילה זה כולו מצה, הלילה זה כולו מצה, שבכל הלילות אנו אוכלים שהירקות, שהירקות. דני תעזור. הלילה זה כולו מרור, הלילה זה מרור, שבכל הלילות אין זה שתי פעמים, שבכל הלילות אנו אוכלים בין יושבים ובין מסובים, בין יושבים ובין מסובים. הלילה הזה כולן מסובים, הלילה הזה כולן מסובים. אתם מכירים את השיר? עבדים היינו, אתה מלך הורים, מלך הורים. עכשיו שהשטות מהם? אחד לזה. חמוד דשי כמוד. רבי יוסי הגלילי אומר, מניין אתה אומר שלקו המצרים במצרים 10 ילדים? הם ממשיכים איתי? חנה, תראי את השיניים, חנה. שרה ביהודה. סבא תעשה שימי את סדר השיניים. תעשי ככה. אז בוא נעבור לאילו רוצי, לא יאללה. איפה אנחנו סבא? 10 מהכוס הישר. עשינו כבר מצרים ומצרים ואלוהי. Dom voor ijs met Wie ze toch eens naar weg van doos? Als er zijn helemaal gezocht is, dat ze doos. Maar bij Jehoede wil je een steen voor helft van niet. Dat zaag. Dat zaag, daar bij je gaat. Ja? נו, עכשיו, רבי יוסי הגלילי. רבי יוסי הגלילי אומר, רבי יוסי הגלילי. עניין אתה אומר שלקו המצרים במצרים. כמה טובות. הנה, עמוד 19. דיינו, זהו, הגענו לזה. זה לא דיינו. עכשיו דיינו. אילו הוציאנו ממצרים, הוציאנו ממצרים, דיינו, דיינו,
דיינו, דיינו, דיינו, דיינו, די, דיינו, די, דיינו, די, דיינו, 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 אילו עשה בהם, עשה בהם, שבשים, ולא שם בהם, דיינו, די, דיינו, די, דיינו, די, דיינו, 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 אוטופוקוס. די, די, יעקב תשיר. מה זה כל השטויות? טוב, אחר כך. אילו נתן לנו ונגמור. אילו נתן לנו את התורה נתן לנו דיינו. די, דיינו, די, דיינו, די, די. מרור. ההרצאה זה שאנחנו הולכים משום מה. לי, לא אכפת לי, אני רוצה שהיא תלך מפה שטוב. דני בא, אח שלי בא. אין לך בטריה. עמית העיף אותו במדרגות, אמר לו תסתלק. מי אמר את זה? זה לא עובד. רגע. לי הוא קרא בכל מיני שם ארגונים שאני...